הגן של חגית, כל הלב לילד שלך. גננו מיועד לגילאי 3 חודשים עד 3 שנים. לכל קבוצת גיל כיתה נפרדת, מאובזרת ובטיחותית. חצר גדולה המחולקת לקבוצות הגיל השונות. בגן של חגית מושם דגש רב על יחס אישי וחם, תוך פיתוח קוגניטיבי, מוטורי ורגשי. נכנסתי לגן וראיתי אווירה מאוד נעימה. קודם כל, הגן נראה כמו גן, זה הכל נורא מסודר, מוקפד, הכל במקום. הצוות מהרגע הראשון היה מאוד חם לילדה, וראו שזה חום אמיתי, אמהי, ולא רגע העמדת פנים כי הם רוצים שאני ארשום את הילדה שלי כאן. ראיתי שיש פה משהו מאוד אמיתי ואוהב. הצוות מאוד מכיל. אני באתי עם הרבה חששות, כי היינו בגן אחר לפני, ובאמת אפשר לדבר איתם על כל דבר, אפשר לשאול אותם כל דבר, לספר להם כל דבר. ואת תקבלי מענה באמת מכל הלב. הצוות מובחר, איכותי ורגיש, הפועל מתוך אהבה ותשומת לב אישית ופרטנית. חגית מאוד חמה ואימהית ומבינה את הצרכים של האימא ושל הילד, שזה דבר חשוב. וגם הצוות מאוד חם ואוהב, מחבק, מנשק, זה מה שהם צריכים, הקטנים האלה בגיל הזה. הצוות מאוד מנוסה, מקצועי, אוהב, חם. חגית קשובה בעצם לכל דבר, ואני יכולה להתייעץ איתה על כל נושא בעצם שקשור לילד שלי. היא מאוד מעורה, מודעת לכל מה שקורה. היא לא מטאטאת שום דבר מתחת לשטיח. אם יש איזושהי בעיה, אז היא אפשר מחפשת איך בעצם לפתור את הבעיה ולא להתעלם ממנה, מתייעצת עם גורמים מקצועיים לצורך העניין. ומייעצת כמובן גם הניסיון האישי הרחב שיש לה. אנו משקיעים בפעילות יצירתית, פעילות חברתית, למידה, התפתחות והעשרה. האווירה בגן שמחה, צבעונית, מאושרת, הילדים תמיד קופצניים ושמחים. מצד שני גם יודעים לשים את הגבולות לילדים. שילד מקבל גבול הוא באהבה, הוא בחיבוק, הוא בשמחה. הילד אף פעם לא בוכה ולא מקבל מענה לבכי. הלימודים, הרמה הקוגניטיבית מאוד גבוהה, הילדים לומדים הרבה. הילד מדבר בצורה רהוטה. אוצר המילים שלו עצום. כל פעם שהוא בא לפה הוא לומד דברים חדשים, הוא חוזר הביתה עם ידע מאוד מאוד נרחב. בכל הנושאים, באמת אני יכולה להגיד שהוא לומד פה המון, והוא מגיע הביתה עם ידע מדהים. בגננו חוגים שונים, ג'ימבורי ותנועה לגיל הרך, שעת סיפור ותיאטרון, חוג טבע, במהלך השנה אנו עורכים מסיבות ופעילויות הורים וילדים. האוכל בשרי, טרי וחשר, המתבשל במקום על פי תפריט המותאם לילדים.
כשהגעתי לפה לפגישה עם חגית ועשיתי את הסיבוב בגן, הרגשתי בבית, ממש הרגשתי בבית. הרגשתי שמחבקים את הילד, הרגשתי שאוהבים את הילד, הרגשתי שבאמת יש בגן תחושה של משפחה. הגן של חגית, כל הלב לילד שלך. בואו לראות, ליהנות ולהרגיש שזהו המקום האידיאלי עבור ילדיכם. שעות הפעילות 7 עד 4, אפשרות עד 5. יום שישי מ-7:30 עד 12. רחוב דוד וולפסון 23 פתח תקווה. 052-449-1044